נוסעות לאמריקה, אז נגלה את אמריקה. עם קריס ואלון הכלב נצא לשם. שפרירה יקרה, אני כל כך שמחה על ההזדמנות לברך אותך במזל טוב. תבורכי על כל העשייה הנפלאה שעשית במשך שנים. את המלכה מספר אחת בדיבובים, ואני שמחה שהייתה לנו ההזדמנות לעבוד יחד. למדתי ממך המון. אז אני מברכת אותך בעוד שנים רבות של בריאות, אושר ורק דברים טובים. ונסיים באמריקה, יבשת רחוקה. מזל טוב, שפרירה.